הטלוויזיה הפתוחה של פרטנר. מה זה אומר? שהכל אצלנו פתוח בשבילכם. כמו סדרות אקשן מעולות. חייל צ'יק, החוט הירוק. עליי. ריאליטי ברור. ראי החוט האדום. בא לכם ספורט? אין בעיה. יש! אני אומר לכם, הרונלדו הזה... סתם שחקן. יש פה גם ערוצים מיוחדים לילדים. פרח, מה? ואיך לא, דרמות איכותיות הכי שוות שיש. אבל טלוויזיה פתוחה זה עוד הרבה דברים שעד היום אולי לא היו לכם בטלוויזיה. שחרר גבר. כמו יוטיוב, אפליקציות, משחקים ברשת ונטפליקס. Es que formemos una organización. אהבתי את הראש, פאבלו. בקיצור, הכל אצלנו פתוח, ואתם גם לא חייבים לעשות את התנועות האלה, כי לכם יש. דייק. שלט. לראשונה בישראל, הטלוויזיה הפתוחה של פרטנר. גם מה שאתם מכירים ואוהבים, וגם דברים חדשים שתשמחו לגלות בטלוויזיה שלכם. מכל מכשיר ובמחיר מנצח מ-69 שקלים לחודש.